הגענו? אנחנו בחלק של מחשבת ישראל, והגענו אל העת החדשה, נכון? הגענו אל העת החדשה, דיברנו על הופעתה של החסידות, של המשכילות, של הרפורמה, של המתנגדות, נכון? כל אלה דיברנו. בעצם אנחנו מגיעים בכיף לעבר המאה ה-20. לא דיברתי על תנועת המוסר? אז נדבר על תנועת המוסר גם. תנועת המוסר היא תנועה פנימית בתוך המתנגדות. זאת אומרת, הטענה של החסידים הייתה שצריך לתת חיות ליהדות, נכון? צריך שמחה, צריך ריקוד, צריך להתעודד, לראות את אור השם בכל, לייבדיק, קצת איזה משקה לחיים. המתנגדים אמרו, מה פתאום? צריך להיות יבש. השכל, קודר, כמו שאמר לי פעם ליצבק אחד, מה שכתוב בשולחן ערוך, מי שנכנס אב, זה מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה, צריך לדון, האם זה דין או היתר. אז זה צריך יבש, בסדר. כי אם אין יבשות, אין שכל. אבל יש רק בעיה אחת, שהתורה זה לא רק שכל, יש גם מוסר. ומרוב אינטלקטואליות שכחו דברים בסיסיים בתורת המידות. אז כתגובת נגד לדבר הזה, בתוך העולם המתנגדי, קמה תנועה בראשותו של רבי ישראל סלנטר, הוא בעצם היוזם של הדבר הזה, להשיב את לימוד המוסר לתוך היהדות, לא רק הלימוד, אלא המימוש של תיקון המידות וכדומה. וזה מה שגרם, למשל, שספר מסילת ישרים הפך להיות ספר יסוד בלימודי המוסר בישיבות, בעקבות תורת המוסר. האם בישיבות ממשו ממש את הדבר הזה, או שבמקום, תודה רבה, ללמוד את מסילת ישרים, קוראים את מסילת ישרים, או שרים את מסילת ישרים, כשלפעמים ההרגשה היא שכל העניין הוא רק למצוא איזושהי התרגשות קטנה בתוך הלב, מכוח לימוד מסילת ישרים, אבל לא להבין מה הוא אומר. אבל הייתה תועלת גדולה מזה שספר מסילת ישרים מתפשט בישיבות, והוא שבזכות זה רמח"ל הפך להיות לגיטימי. כן, בישיבות בדרך כלל התלמידים לא ידעו על שאר הספרים של רמח"ל, הכירו רק את מסילת ישרים, אבל זה גרם שכאשר במאה ה-20 התחילו להתפשט ולהיות מודפסים ספרי רמח"ל בעניינים שונים, לא פסלו אותו על הסף, כי הוא המחבר של מסילת ישרים. אז זה בעצם יש פה יתרון. של רמח"ל? רמח"ל רצה לתקן את המידות של האנשים. זה לא... לא ש... דיברנו אגב על רמח"ל. דיברנו, כן, כן. אבל אני מכיר אנשים שמכירים מסילת ישרים ישר והפוך, ושום דבר לא השתנה אצלם. יפה, זה מה שאומרים. אומרים שהוא אומר, כבוד הרב, אני עברתי על כל מסילת ישרים. והשאלה היא, האם מסילת ישרים עבר דרכך? כן, זה השאלה. כן, זה נכון. אני הכרתי תלמיד חכם בחוץ לארץ, שהיה בוחן את התלמידים שלו יום יום. יום אחד, אחד מתלמידיו אומר לו, מחר אני לא בא, כי אני רוצה ללמוד את ספר ירמיהו. אמר לו הרב, אתה יכול בתנאי אחד, שאני בוחן אותך על ירמיהו. אחרי כמה ימים חוזר הבחור, אומר לרב, למדתי את ספר ירמיהו. מה הבחינה? אמר לו הרב, האם כשקראת את ירמיהו, אתה התמלאת צמרמורת או לא? זה המבחן. כי זה ספר מסמרר. אז האם היית לך צמרמורת, סימן שלמדת. כן. זה, לפעמים המבחנים הם מבחנים בנפש. מישהו סיפר שפעם הוא הגיע לישיבת מרכז הרב ופתח גמרא והתחיל לקרוא. ועבר שם הרב אברהם שפירא, זכר צדיק לברכה, שאשתו נפטרה לפני שבוע.
אז הוא שואל את הבחור, יש לך קושיה? אמר לו, לא, אני דווקא מבין. אמר לו הרב, אם כן, לא הבנת כלום. מה שבוחן את הלימוד זה לא תמיד מה שאנשים חושבים. אתה צודק. יש אנשים שלמדו מסיעת ישרים, זה לא תיקן אותם, אבל בואו נתקדם. מה? מה אתה רוצה? לא הספקנו. טוב, כי הוא אומר לי שאני צריך לדבר על תנועת המוסר. לאט לאט, בסדר, נגיע. אתה צודק. אבל למה לא אמרת לי את זה בתחילת השיעור? טוב. בקיצור, התחילו להתפתח בעולם הליטאי, מה שנקרא גם בתי מוסר. מקומות שהתעסקו הרבה בלימוד המוסר, בבירור העניינים וכו'. זה קיבל צורות לפעמים קצת קודרות. במיוחד בדורות המאוחרים יותר, אחרי רבי ישראל סלנטר, יש דור שני, שלישי, רביעי, ואז יש כבר איזו הידרדרות של הדברים. יש ספר נפלא, אני חושב, 4 כרכים או 5 כרכים, אני זוכר, בשם תנועת המוסר של הרב דוב קץ. מי שרוצה יכול ללמוד את זה היטב, יש שם כל הכיוונים שהתפתחו שם. יש גדול תלמידיו של רבי ישראל סלנטר, זה הרב יצחק בלזר שהיה בירושלים. שבסוף ימיו, ועוד כמה, רבי יזל. עד כאן על תנועת המוסר. מה? יש עדיין כמה זרמים כאלה שנשארו. עכשיו לגופו של עניין. כן, בבקשה אדוני, דבר. לא. אתה לא יכול לדבר על חוויה אישית, כי אנחנו לא פה בוידוי ציבורי. בסדר? אנחנו עסוקים עכשיו בדברים משעממים וצורניים בלבד. אפשר אחר כך לעשות חוג לדינמיקה קבוצתית, וזה יהיה מאוד מעניין. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נברא. טוב, עכשיו, אני מעוניין אגב לשמוע בהמשך. فوينو كان اساسا ديبرנו اجانو بشعه توبه ال פתח ה-120 ב-120 יש מספר תופעות שמטרידות את עם ישראל מלבד כל התופעות שהיו כבר שתי תופעות עיקריות הציונות והחילונות עכשיו זה לא סתם ציונות וחילונות בגלל שזה גם הרבה פעמים אותו הדבר הראשי הציונים הם בדרך כלל חילונים, ואותו חלק של עם ישראל שהתחלן, אבל עדיין רוצה להישאר יהודי, הוא בדרך כלל גם ציוני. כלומר, יש איזו קורלציה, איזשהו קישור, בין ענייני, הקבלה, אפשר לומר, בין הציונות לבין החילונות, וכל זה מתרחש בעידן המודרני. עכשיו, החילונות יש לה מקורות, בין היתר המהפכה המדעית והמהפכה החברתית, הרבה דברים שמתרחשים בעולם, ואז יש לנו מספר אופני תגובה לתופעות החדשות, מקביל להם גם מספר אופני תגובה לציונות. האופן, ההתייחסות אל החילונות קודם כל. יש גישה, יש מספר גישות. נעשה את זה בקצרה. יש גישה שאומרת, ששמע, לא קרה כלום. הרי תמיד היו עוברי עבירה, ותמיד היו מקיימים מצווה. עוברי עבירה פעם היו בכמות קטנה בעם ישראל, ועכשיו הם בכמות גדולה. אז מה, אתה מתרגש ממספרים? לא תעבור את אחוז החסימה? זה לא חשוב. תמיד היה או הרבה או מעט. הקדוש ברוך הוא אכפת לו מאלה שעושים רצונו, והוא לא אכפת לו מעוברי רצונו. אז אם הקדוש ברוך הוא לא אכפת לו, גם לנו לא אכפת. אבל זה לא סתם שיש הרבה. אז זו, אבל העמדה הראשונה אומרת שזה סתם שיש הרבה. למשל, זו העמדה של ליבוביץ'. הוא אומר, לא קרה כלום. יש עמדה שנייה שאומרת, וואי, זה נורא. צריך להתגונן. ההתגוננות פירושה להסתגר. אנחנו נבנה את הגטו, הפיזי והרוחני כאחד, המנטלי. אל תכניסו לי לימודי ליבה, ותשחררו אותנו מהצבא בבקשה. כן, זה פחות או יותר העמדה השנייה. בונה חומה.
כן, יש מישהו שכתב, חומה עבה מבדילה בין עולם התורה לעולם החיצוני. בכלל, המושג הזה, עולם התורה, הוא מושג הסתגרותי. כן? אוי למה תוירה. יש עמדה שלישית, שאומרת, אנחנו נלחם נגד התופעה. איך נלחמים? יש בזה כמה אופנים. יש מי שאומר, נלחמים כמו שנלחמים. אבנים או חרמות או הלשנה או מסיר, יש הרבה אופנים שמצויים בעולם הזה של אנשים שנלחמים במדרגות שונות ומשתנות של אלימות ואגרסיביות. יש מי שאומר, לא, צריך להילחם, להילחם רעיונית, להראות מדוע הם טועים ומדוע אנחנו צודקים. זו התפיסה של הם ואנחנו. אני עוד לא יודע. לכל הגישות האלה יש מקום, אגב. זה מטבע הדברים. זאת אומרת, זה צפוי שברגע שיש תופעה חדשה, אלה תהיינה התגובות. ובאמת אנחנו רואים בשטח שהן קיימות. עמדה אחרת היא בעצם לא להגיד מה לא בסדר, אלא מה הניצוץ, מה טוב בצד השני. ואז אז אפשר איכשהו להתמודד עם זה. קרוב לעמדתו של הרב קוק. הרב קוק אומר, כשאני רואה תופעה חדשה, אני לא שואל את עצמי איך להתגונן מפניה, או אינני שואל את עצמי איך לתקוף אותה, אלא אני שואל שאלה אחרת לגמרי. והיא, מה הקדוש ברוך הוא רוצה לומר לי דרך זה? וזה מסביר שאם זה בקנה מידה גדול, זה לא במקרה. סימן שריבונו של עולם, משהו מעניין אותו שם, הוא רוצה להגיד לי משהו. אז העמדה שלך צריכה להיות לא של מלחמה, אלא של הפנמה, החלה של הצדדים החיוביים שיש בצד השני, כי זה מה שחסר אצלך. הרי זה לא סתם שאנשים הלכו לשם ולא אליך. זה בדיוק, בשביל זה לומדים את תורת הרב קוק. יכול להיות שזה גם מה שהוא רוצה לומר. מן הסתם שהוא רוצה גם שיילחם. מצד שני, לא ייתכן שדבר שאני צריך להילחם בו, סתם קיים כך. מה אתה מתכוון? יש הרבה דברים. למשל, התפתחות המדעית. ברגע שאנשים ראו שכדור הארץ הפסיק להיות באמצע והתחיל לזוז מסביב לשמש, זה יזעזע אותם. כן, זה הוציא אותם מהדת. כי הרי אמרו, הדת בנויה על זה שכדור הארץ במרכז ושהשמש מסתובבת מסביב לו. אז ברגע שכדור הארץ אמר שלום, אני מתחיל לזוז, כי קופרניקוס נתן לי רשות, אז מכאן ואילך הדתיים אמרו, וואי, מה יהיה? נכון? או למשל תורת האבולוציה. הנה, תורת האבולוציה, היא קנתה מקום רחב בנפשות, והדוסים קשה להם עם זה, ואומרים, מה, אבולוציה, מה, אני בא מהקוף? הרבה יותר מכובד לבוא מהבוץ. ולכן נלחמו, עדיין נלחמים נגד תורת האבולוציה, ומסבירים שזה שטויות, ומה פתאום, ומה אדם בא מהקוף. בסדר. אבל זה ירער אנשים, כן? כן. לא דיברנו על הציונות. אני עוד לא דיברתי על הציונות. בינתיים אני דיברתי על החילונות. בסדר? עכשיו, גם ביחס לציונות, יש מה ללמוד, כן? אבל זה קודם כל היחס אל החילונות, כן? מה אכפת לדעת איפה כדור הארץ עומד? מסתובב. כי כתוב בספר יהושע שמש בגבעון דום. אז אם השמש לא, אם השמש עומדת, אז יהושע לא צדק. נכון? יש היה, ואפילו אכן הכנסייה פרסמה סטיקר, יהושע בן נון צדק. לא. הכל אפשרי, כן. כן, מה אתה אומר? בסדר,
אז שאלת למה הדת זה מפריע לה. יש עיין במאמרי ראייה, עמוד 110. הרב עונה על שאלתך. נכון? מאמרי הראייה, עמוד? 110. יפה. טוב. אז זה עמדות שונות. ובאמת אנחנו רואים בתוך ההוויה המודרנית התייחסויות שונות לחילונות, כשזה הוביל בעיקר אצל הרבנים, נגיד בעלי פתיחות, שני סוגי תגובה. התגובה של הרב שמשון רפאל הירש לעומת התגובה של הרב קוק על היחסים בין קודש לחול. הרב שמשון רפאל הירש אמר, אני לא מתיירא מן התרבות החדשה ומן הדעות החדשות, אלה עניינים של חולין. אני עוסק בקודש, אבל צריך שאדם יעסוק גם בקודש וגם בחול. והתנועה הרעיונית שלו נקראת תאורו עם דרך ארץ. כלומר, תורה עם דרך ארץ, שעניינה לומר שהיהודי צריך גם להיות תלמיד חכם וגם דוקטור. בשביל זה קם, למשל, בברלין, בית המדרש לרבנים של הרב עזריאל אידלסיימר, תלמידו של רש"ר הירש, שבו האנשים היו לומדים גם להיות רבנים, לקבל סמיכה לרבנות, וגם לעשות דוקטורט. אדם לא היה מקבל סמיכה אם הוא לא היה גם דוקטור. קראו לזה בגרמנית דוקטור רבינר. בסדר? זה העמדה האחת, ויש לזה המשך עד עצם היום הזה. הרב קוק לא סבר כך, הרב קוק סבר שהקודש והחול אינם שני דברים, אלא הם צריכים להתמזג, ליצור איזושהי אחדות אורגנית ביניהם, וזאת אחת המשימות של תקופת הגאולה. עד כאן ביחס לחילונות. אגב, אפשר גם להבין... מה? אחדות הקודש והחול. כלומר, האמת היא שהעמדה של הרב הירש היא הגיונית בחוץ לארץ ושל הרב קוק בארץ. למשל, אם אני הולך לפי השיטה של הרב הירש, מתי אני חי באמת? כשאני לומד דף יומי או כאשר אני מקבל אנשים במרפאה? בדף יומי. לפי הרב קוק, גם וגם. החיות האלוהית מצריכה את האחדות האורגנית בין שניהם. פרקטית, הרבה דברים אין הבדל. יש הרבה אנשים שחושבים בדיוק הפוך ממני, והם עושים אותם בדברים שאני עושה, משל הם אוכלים ארוחת בוקר. כן? השאלה היא הגישה, אנחנו מדברים על גישה. מי? הרב קוק התנגד ללימודי חול. מניין לך רז זה? ככה, זה אגדה אורבנית, מהלכת במחוזותינו, ואין לה בסיס ולא רבע בסיס. כפי שהוכחתי, מכמה כתבים של הרב קוק בעצמו. טוב, אבל מה ש... למשל, אפשר גם להבין, היחס אל הגילויים המדעיים. מה אתם יכולים לראות בספרות, ניסיונות של הרמוניזציה. למשל, לקחת את פרשת בראשית ולהסביר אותה לפי המדע החדש. לפי הרב קוק אין לזה שום קשר. פרשת בראשית עוסקת בסתרי תורה, מה לה ולמדע. למשל. הרב ברויר לא עשה את זה. לא. מה? שאין הבדל, הרב קוק לא אומר שאין הבדל. מה, ביחס למדע? אורות הקודש, חלק ב', עמוד תף קוף למד א' ואילך. טוב. ומה שאומר על האבולוציה שם? יש לי מאמר על זה, נקרא אמונה ומדע בספר קדושה וטבע. עיין שם היטב ודעת את נפשך ינעם. טוב, עד כאן לגבי היחס אל החילונות וממילא גם אל החילונים. כן, האם צריך לרדוף אותם? צריך, למשל, יש דבר, התפתחות מעניינת בתוך עולם ההלכה פנימה, זה העמדה של החזוניש.
שאמר שהיום החילונים דינם אינו כדין שהיה להם פעם, אלא הם כתינוקות שנשבו. הם כתינוקות שנשבו, אז לא צריך לכעוס עליהם ולא כלום, לא אשמתם, הכל בסדר. החזוניש. אתם רואים, בתוך העולם ההלכתי עצמו יש התפתחויות בכיוון הזה, למרות שיש הרבה ניסיונות לסגת מדבריו. טוב. אחד הרבנים אמר לפני כמה שנים שהיום אין דין של תינוק שנשבע. למה? כי כולם יודעים שיש שיעורי תורה. יש הזדמנויות. ורק מי שהגיע מרוסיה הסובייטית בשלושת החודשים הראשונים, עוד אפשר להגיד עליו שהוא תינוק שנשבע, אבל אחרי זה כבר לא, כי כולם יודעים שיש תורה. אבל זה הדברים האלה אין הדעת סובלתם, במחילה מכבוד מי שאמר את זה. שהרי בעצם מה הטענה? שהחילונים הם ממש לא בסדר. למה? כי מה, הם לא רואים שהתורה זה כזה טוב? שזה כזה אטרקטיבי? אז אם הם לא באים, זה רק רשעות. כן? כי התורה היא ממש אטרקטיבית, העולם הדתי ממש קוסם ומושך, ולכן זה שאנשים לא מוכנים לחזור בתשובה, זה סימן שהם רעים. השתכנעתי. טוב, עכשיו, אחרי כל זה, בואו נעבור אל היחס אל הציונות, שהוא דורש באמת עיון בפני עצמו. יש ביחס לציונות ארבע עמדות יסודיות. ארבע. אפשר אחר כך להיכנס לרזולוציה יותר מדויקת, ואז אפשר לראות הרבה אופציות והרבה נואנסים והרבה מיזוגים בין ארבע עמדות. אבל באופן בסיסי יש ארבע עמדות. במקביל ארבע עמדות? לא. לפני כן אמרתי חמש. לא, אמרתי שלוש. חמש. כן. נכון. אתה מתמטיקאי, אתה לא יכול סתם. כן. כי זה דואלי. כלומר, בחוץ לארץ, החול הוא באמת חולין. מיותר לחלוטין. כדי להתפרנס. לחיות. יש למשל מחלוקת בין רבי שמעון בר יוחאי לבין רבי ישמעאל. האם צריך רק ללמוד תורה, או גם ללמוד וגם לעבוד? כן? רבי ישמעאל אומר צריך שניהם, שנאמר ואספת לגניך, רבי ישמעאל אומר זה כשלא עושים רצונו של... ורבי שמעון אומר שזה כשלא עושים רצונו של מקום. אומר החתם סופר שדברי רבי שמעון בר יוחאי נאמרו בחוץ לארץ. אבל בארץ ישראל גם הוא יודע שלא ייתכן שלא נעסוק בעבודת האדמה, שהרי היא מצוות יישוב ארץ ישראל. דברים מלא של החתם סופר נמחקו בחלק מן ההוצאות כדי לא לחלוק עליו. כן, מה אתה אומר? לא, זה אפשר גם כדי להיות דוקטור, זה כדי גם לעשות קידוש השם, כן, להשתלב בתרבות הגרמנית ולהראות שאתה גרמני טוב, רק אתה מוסיף קדושה וטהרה, ואז הגויים כל כך יתפעלו מזה שהם יגידו לך תודה בגרמניה. טוב, מה? אני לא יודע, אני לא קורא עיתונים. עכשיו, בואו נחזור אם כן לנושא הציונות. יש ביחס לציונות אצל גדולי ישראל ארבע עמדות. ארבע העמדות הן זו של הרב קוק, גילוי נאות הנכונה, העמדה השנייה של הרבי מסתמר, העמדה השלישית היא של אגודת ישראל, והרביעית של המזרחי. וכולם יש להם נושאים של הדעות האלה. הרב קוק, קודם כל נתחיל איתו, סבור שהציונות היא הגאולה. על זה דיברו הנביאים. כלומר, הנביאים אמרו שעתיד עם ישראל לחזור לארץ בהמוניו ולהקים ישות ממלכתית, וזה, על זה דיברו הנביאים. בסדר?
פעם היה בישיבת מרכז הרב, אחד הרבנים, במסיבת יום העצמאות, אמר, דיבר על כל הבעיות של המדינה, ואמר, האם למדינה זו ציפו נביאנו? ואז קם הרב ציודה ואמר, למדינה הזאת ציפו נביאנו. כן? כי הם, כתוב, ובנו בתים ונטעו כרמים ואכלו את פיריהם. בניית בתים נאמרה, נטיעת כרמים נאמרה, הקמת ישיבות לא נאמרה. אם כן, לא זה תהליך הגאולה. תהליך הגאולה הוא התהליך שקורה לפנינו, הציונות. מה? בסדר, זה לא כתוב. מי אמר שישיבות זה חלק מתהליך הגאולה? מי אמר? מצב בריא זה תמיד טוב, אבל מי אמר שזה סימן לגאולה? הרי רבי אליעזר ורבי יהושע בתלמוד, במסכת סנהדרין, נחלקו. האם הגאולה תלויה בתשובה או לא? זאת אומרת שיכולה להיות גאולה בלי תשובה. לפחות לפי רבי יהושע, שהיה לך כמותו. ברור. עכשיו, בכלל גאולה זה יציאה מעבדות לחירות. אז מכן זאת היא העמדה של הרב קוק. באחד ממאמריו הוא גם מזהה את זה עם התהליך הנקרא משיח בן יוסף. לעומת זה, הרבי מסתמר, סבור, הוא והרבי ממונקאץ' ועוד כמה, אבל זה הוא בספרו ויואל משה, שהוא הספר המרכזי בנושא הזה, סובר שמדינת ישראל והציונות זה עיכוב הגאולה, שזה אסור. איסור הלכתי חמור יש בהקמת מדינה. זה עוד יותר חמור אם מי שמקים את המדינה הם דתיים. כי האנשים הדתיים אמורים לקיים את התורה. אז אם דתיים עושים את המעשה הנורא של הקמת מדינה, זאת מרידה במלכות שמיים שאין כמותה. כי כל ישות מדינית שאתה מקים היא מרידה במלכות שמיים. רק השם הוא המלך, ואם אתה מקים מדינה, אתה מורד במלך ברוך הוא. כן. כן, אז הטקסט של שלושת השבועות הוא חלק מהעניין, שלא ימרדו באומות העולם ועוד כמה דברים כאלה. שאול ודוד, זה היה על פי נביא, נכון? ואז כשיבוא המשיח, גם כן יהיה לנו מלך. יהיה לנו מלך על פי נביא. זאת היא העמדה השנייה. היא, שמתם לב, הופכית לעמדה הראשונה, זו של הרב קוק. שמתם לב לזה? טוב. העמדה השלישית, שמצויה בעולם החרדי, אומרת, העמדה אגב, העמדה של הרבי מסתמר היא מצויה הרבה בחוץ לארץ ולא כל כך בארץ. בארץ העמדה המצויה בהתנגדות לציונות של העולם החרדי היא העמדה של אגודת ישראל וראשיה, החזון איש, הרב שך וכדומה, שהם סבורים שהמדינה זה טרף, אבל לא בגלל שאסור להקים מדינה. מותר להקים מדינה. אלא שמכיוון שהיא חילונית, היא משמשת ככלי בידי החילונים כדי להעביר את עם ישראל על דתו. זאת רדיפה, זאת מזימה, זה קונספירציה של הרצל וחבריו, שהם רצו להעביר את עם ישראל על דתו, ולכן המציאו את הרעיון הלאומי. ולכן, כיוון שהמדינה נשלטת על ידי מקצצי הפאות לתימנים, ועל ידי הגוררים את הבחורים אל הצבא, לכן אנחנו צריכים לא לשתף פעולה יותר מדי. החזון איש אמר, מותר להיבחר לכנסת, ואפילו ראוי, כדי להציל מה שאפשר להציל. צריך לקדם את האינטרסים של הציבור החרדי, כדי שאיכשהו אוי למטורה, ימשיך. כן. מה? למה לא? מה? אתה תגיד לי איפה, אתה תגיד לי איפה לגור? למה שאני לא אגור בארץ? אני הייתי פה לפניך. אתה הקמת את הצהל שלך והרגזת את הערבים ובגלל זה יש פיגועים ויש מלחמות. אשמתך. אז אל תבקש ממני לשחק את המשחק. אני רוצה להישאר בישיבה, אל תפריע לי. נכון? הגיוני? טוב. זה הטענה החרדית. כי צריך להציל. כמו שהיו גם נציגים חרדים בפרלמנט הפולני,
בסיאם היו חברי פרלמנט עם שטריימל וקפוטה בפולין, ועניינם היה להגן על האינטרסים של הציבור שלהם, אז גם פה. כמו שפעם אמר אחד מחברי הכנסת של אגודת ישראל, בשבילי הכנסת זה ועד בית. בוועד בית אני לא מדבר על אידיאולוגיה. כלומר, יש איזה עוגה. אנחנו צריכים לדעת איך לחלק אותה. אנחנו הרי חיים ביחד. אז בואו נסתדר. זאת היא העמדה. כן, בבקשה. לפי הגישה הזאת, מה רע במה שאני אמרתי? אז למה אתה שואל עוד פעם? מצווה לא, זה לא מצווה. וגם אגב, גם אם המדינה תהיה דתית, כל כולה, בבוא הזמן, עדיין לא יהיה בקדושה. כי לא, זה לא הגאולה. הגאולה היא מעשה ניסי, מיסטי כמעט. זה לא קשור לזה. זאת היא העמדה השלישית. שאגב, מסתדרת יפה עם הרעיון שהמקדש ירד מהשמיים או דברים כאלה. העמדה הרביעית היא העמדה המזרחית. הרב ריינס, הרב סולובייצ'יק וכדומה. שהם טוענים, מדינה זה טוב. זה טוב שיש מדינה. ואם כבר, למה לא בארץ ישראל? מקום קדוש. זה טוב לקיים מצוות התלויות בארץ. זה טוב שיש לנו כוח שמגן עלינו מאויבינו, מאנטישמים וכו'. זה טוב. האם זה גאולה? אל תבלבל לי את המוח, זה כבר, זה דברים מסוכנים של כמה משולהבים, משיחיים. בוא נדבר על ציונות, על דתיות, אבל ציונות דתית, אבל אל תדבר איתי על גאולה. גאולה זה מושג מסוכן. נכון. יפה. עכשיו בוא נסביר. בדרך כלל, כשרוצים לעשות קו מפריד בתוך הדעות, ארבעת הדעות שהבאתי, אז רגילים לומר ככה, הרבי מסטמר ואגודת ישראל הם בצד אחד, הם הצד החרדי, והרב קוק והמזרחי בצד הציוני. אם כן, זה חלוקה הגיונית, נכון? מה? אני יודע, אני יודע שלא לזה התכוונת. אבל האמת היא כמו שאתה אומר, שמצד האמת, העמדה של הרב קוק ושל הרבי מסטמר הם עמדות קרובות זו לזו מאוד. ושל אגודת ישראל והמזרחי קרובות זו לזו מאוד, ואני אסביר מדוע. גם עבור הרב קוק וגם עבור הרבי מסטמר, המשיחיות היא קודם כל פוליטית. מה זה גאולה? בא מלך המשיח, מלך. לכן אומר הרבי מסטמר, אסור להקים מלכות, כל זמן שלא בא המשיח. על כיסאו לא ישב זר. ברור? כלומר, התפיסה המשיחית של הרב מסטמר היא פוליטית בדיוק כמו הרב קוק. דבר נוסף, שניהם חושבים שמדינת ישראל היא דבר משמעותי, דבר מאוד חשוב. רק שהפוך, עבור הרב קוק זה חיובי כי זה הגאולה, לפי הרב מסטמר זה אנטי גאולה, אבל זה נמצא באותה קטגוריה של קיום. כי אסור להקים מדינה. כי הקמת מדינה זו מרידה במלכות שמיים. זה הפוך באותו צד. כלומר, אחד אומר, תשמע, זה, למשל, יש לי ויכוח על איזה מאכל. האם הוא מספיק מלוח או לא מספיק מלוח? אחד אומר, יותר מדי מלח. שמה פתאום, אין מספיק. אבל הם מדברים על אותו הדבר. בסדר? אבל יכול להיות מצב שאדם יגיד, המאכל הזה מלוח, והשני יאמר, אבל עוד לא זרחה החמה. ברור, מדברים על שני דברים שונים. כלומר, הרב קוק והרב מסטמר מדברים באותה סוגיה. כן. כן, ודאי. כי הרי הוא אומר שאסור להקים מדינה לפני שבא המשיח. זה בדיוק העניין. עכשיו, לעומת זה, העמדות האחרות שדיברנו עליהן הן עמדות דתיות ולא לאומיות. כלומר, העמדה האגודאית היא בהחלט עמדה דתית. מה חשוב לקדוש ברוך הוא בעולמו? הדת. כל השאר, מדינה וזה, זה לא חשוב.
מקסימום אם זה יכול לעזור לתקציבי או משהו כזה, אבל זה לא חשוב מצד עצמו. עצמאות מדינית זה לא תורה. העמדה המזרחיסטית גם כן אומרת את זה. תשמע, האם זה גאולה או לא גאולה לא מעניין אותי. פעם היה אחד מראשי הישיבות של אותה עמדה, שאלו אותו, כבוד הרב, מה דעתך על המושג התחלת דגאולה ביחס עם מדינת ישראל? אמר, זה לא במרכז ההכרה שלי. תרגום, מה שמעניין את הקדוש ברוך הוא לא מעניין אותי. התרגום שלי, כן? בסדר. כלומר, כי בעדי קו של רחמנה למה לך, מה אתה מטפל דברים כאלה? כן, מה אתה אומר? כן. כל השמות לא. יש גם ספרדים שחושבים ככה. אבל ההגות, ההתמודדות עם הציונות הייתה בעיקר במרחב האשכנזי, כי זה היה רוב עם ישראל. היו ספרדים שהשתלחו לכל אחד מהקטגוריה? כן, ודאי. והאם הגישה של המזרחי היום קיימת בציונות הדתית? ודאי שלא. לא הבנתי. האם... לא, לא, יש הכל. יש הכל. האם שתי העמדות הציוניות קיימות היום, או שרק העמדה של הרב קוק קיימת? לא, לא, יש הכל. יש הכל. אז השאלה למה הכוונה? כן, עכשיו, יש, למשל, הייתה ההסתדרות של המזרחי העולמי. בזמנו, הרב סולובייצ'יק, שמשפחתו הייתה משפחה המתנגדת לציונות, חיים מבריסק וכו', ביום מן הימים החליט שהוא חוצה את הקווים ועובר לצד המזרחי. והוא מסביר את הצד הזה שלו באחד מספריו, הוא מסביר שני נימוקים גרמו לו לעבור מאגודת ישראל למזרחי. הטיעון הראשון זה שצריך להיות מודרני. אי אפשר להישאר בגטו. צריך להיות מודרני. שתיים, מדינה זה טוב. מה רע במדינה? עד כאן דבריו. מה חסר? גאולה. גאולה. לא. כן, מה אתה אומר? כן, כן. נכון. נו, נו, ומה מתבקש? אבל מה מתבקש שהוא יעשה? הוא לא עשה את זה. לא, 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 זה לא ככה, זה לא ככה. זה בדיוק מבטא את העמדה שזה, אני מרגיש שזה ככה, אבל משהו מרתיע אותי. הרבי מלובביץ' זה עמדה אחרת לגמרי. הרבי מלובביץ' הוא בדיוק בעמדה של הרבי מסתמר. כן, הרבי מלובביץ' ההתנגדות שלו לציונות היא לא העמדה האגודאית, היא העמדה הסתמרית במפורש. צריך לזכור שכאשר היה הקונגרס הציוני הראשון, יצאה חוברת בשם אור לישרים, שבה היו ארבעה מאמרים של ארבעה רבנים נגד התנועה הציונית. רק ארבעה רבנים, אחד מארבעה היה הרבי מלובביץ' דאז, המוהרש"ב, שהוא השתמש בטיעון של שלושת השבועות עוד לפני הרבי מסתמר. בסדר? אלא שההבדל הוא למעשה בדיוק הפוך. שהרבי מסתמר אומר, מכיוון שהמדינה קמה באיסור, לכן אין ברירה, צריך להתפלל שהיא תתבטל. כמו שהם כותבים בסידורים שלהם, שכל יהודי צריך להתפלל שלוש פעמים ביום על חורבן המדינה הציונית. הרבי מלובביץ' אומר, נכון, זה קם באיסור, אבל עכשיו זה קיים, אז צריך לשמור על זה. כי מסירת שטחים זה פיקוח נפש, לא במצוות יישוב ארץ ישראל, לא קשור, פיקוח נפש. כי אפשר להאמין לערבים וכו' וכו'. בסדר? כן, בבקשה. כן, אתה. מה היה העמדה של החסידות? אין עמדה של החסידות, היו חסידים כאלה, חסידים כאלה. כן, למשל, הרבים מסדיגורה, והרבים מבוש, והבן של הרבים מקוצק, הלכו בכיוון הציוני. כן, הרבי מגור הלך בכיוון האגודאי, הרבי מסתמר הלך בכיוון של סתמר, נכון? אז כן, יש כל הכיוונים האפשריים, הרב
אדמור החלוץ הלך מהחלוצים, יש כל מיני. כן, בוודאי, אדמור החלוץ למשל. מה? כן, למה צריך להתגייס לצבא? בגלל שצריך לשאת בעוד עם חברו. אגב, גם חסידי חב"ד מתגייסים לצבא, מאותה הסיבה. אני לא יודע מה אנחנו, אל תדבר על עצמך, אל תחתים. לא, אבל הציבור שלנו. ציבור שלנו, לא יודע מה זה ציבור שלנו. יש היום תנועה חדשה, התנועה השלנואיסטית, שלנואיזם. מה אתה רוצה? זה נכון, נכון, זה באמת לא המזרחי, זה לא המזרחי ההיסטורי, נכון. נכון, הלאה. אגב, יש גם טענה מה זה מזרחיסט, זה חפיף. יש כל מיני, יש כל מיני חיתוכים שהם לא מדויקים, כן? שבין הציבורים השונים. פה נדבר על העמדות ביחס לציונות, בסדר? כן. עכשיו, כל ארבע העמדות האלה ממשיכות לפעול. אגב, הן בעלות השפעה גם בציבור החילוני. מהי היהדות עבור החילוני? כן, מי זה הנציג האמיתי של היהדות? אז גם בתוך החילונות יש עמדות שונות ביחס לזה. ברור. עכשיו, כן, כן, מה מייצג, אתה אדם דתי באמת או לא? האמיתיים זה האלה, לא אתה. כן? ברור, יש טענה כזאת? בסדר. זה יש אגב כיוון הפוך גם בתוך הציונות החילונית של בקשת מתן גושפנקה למהלך על ידי בית המדרש. כן? כלומר, היה מאוד חשוב למשל ליהודי כמו הרצל, שלא היה יהודי דתי, את כמה שאני זוכר, נכון? הוא היה דתי? היה לו זקן, זה נכון. אבל חוץ מזה אני חושב שהוא לא היה בדיוק, הוא לא הניח תפילין של רבנותם. אבל נפרטו את ה... כן, אבל תפילין של רבנותם, אני חושב שהוא לא הניח. בקיצור, אבל היה מאוד מאוד חשוב לו שהרב ריינס יהיה איתו. מה? הרב אלקלעי לא היה איתו, כי הרב אלקלעי מת לפני. בסדר? אבל היה חשוב לו שהרב ריינס יהיה איתו. למשל, כשהייתה הצעת אוגנדה, מי תמך בהצעת אוגנדה? הדתיים, כן. ריינס, הרב ריינס, כן? ברור, מי התנגד? החילונים. יש לצל להבין מה ההיגיון שמאחורי הטענה הזאת. הדתיים אמרו, למה לא לנסות את אוגנדה? הרי אם אי אפשר להשיג את ארץ ישראל, לפחות שיהיה לנו מדינת מקלט. ומה יישאר מהיהדות? יש לנו תורה. אבל עבור החילונים, תורה אין, מה נשאר? ארץ ישראל, גם את זה אתה לוקח ממני. לכן התנגדו. בסדר? טוב, זה לגבי העמדות ביחס לציונות. הדבר הזה יש לו אחר כך גלגולים אחרי מלחמת ששת הימים, וכל התנועה של גוש אמונים שהוביל הרב צבי יהודה קוק והמתנחלים, שזה מה ששינה את המפה של המדינה. המפה גם החברתית וגם מפת העולם כולו במידה מסוימת הושפעה מן התנועה הגדולה הזאת. מה? ב-67 עוד לא היה מפדל, אבל היה מזרחי בממשלה, והיה דיון בממשלת ישראל האם לכבוש את העיר העתיקה או לא, והדתיים אמרו לא. כי מה נעשה עם זה? בסדר? טענה טובה, לא? בסדר. עכשיו, מתוך כך אנחנו צריכים עכשיו לחזור אל הספרות. הספרות של היהודית של המאה ה-20 מתחלקת למספר זרמים. א', גרמניה. 2, הרב קוק. ג', הרבי מלובביץ'. ד', הרב סולובייצ'יק. אלה הם ארבעת הכיוונים העיקריים שהופיעו במאה ה-20 במסגרת מחשבת ישראל. נתחיל עם גרמניה. יש מספר דמויות בגרמניה שהם חלקן
אורתודוקסיות בין בפנים, חלקם על הגבול, מגרדות. יש כאלה שכבר עברו לכיוון הרפורמי. צריך לציין שני הוגים משמעותיים בגרמניה, אלוהם פרנץ רוזנצוויג ומרטין בובר. בסדר? נוסיף לזה אולי את אברהם יהושע השל, שאחר כך עבר לארצות הברית. הם מהווים איזה מין זרם של האקזיסטנציאליזם היהודי המודרני. עם כמה ענפים גם כמו, יותר קרובים כבר אל הרב קוק, כמו אנדרי נהר למשל, פרופסור נהר. ויש לזה המשך אחרי מלחמת, כל זה לפני מלחמת העולם השנייה. אבל אחרי המלחמה יש קצת המשך למשל על ידי אחד מגדולי הוגי הדעות של העולם הפילוסופי בצרפת, פרופסור עמנואל לוינס, שהוא היה נחשב לאחד מגדולי הפילוסופים הפנומנולוגיים במאה ה-20, והוא היה נאמן לתורת משה ולתלמוד קלה כבחמורה. יש... אז זה, הכתבים שלו היום מתחילים להיות מתורגמים, הם כתב בצרפתית בעיקר, הספרים, הכתבים שלו מתחילים להיות מתורגמים היום בארץ, כך שיש לו איזושהי תאוצה מסוימת. כן, ודאי. פרנץ רוזנצוויג כתב ספר נפלא בשם כוכב הגאולה בגרמנית. כן, זה ספר חשוב. נודע לרב קוק באיזשהו שלב, ואמר שזה אדם גדול. אם הרב קוק אומר שפרנץ רוזנצוויג הוא אדם גדול, אז כנראה זה נכון. כן. יש, אז יש כמו מיני כיוונים אחרים, אבל, שכחתי גם לציין את הרב ברויר, הרב יצחק ברויר, שהיה המשך של תורתו של חותנו הגדול, הרב שמשון רפאל הירש, אבל נטה לכיוון הציוני. כן. מה יש לנו שם עוד שאני לא אשכח? לא, זה בינתיים מספיק. עכשיו, מה קורה אחרי המלחמה? יש הדמות החשובה של הרבי מלובביץ'. הרבי מלובביץ' בעצם היה צריך להתמודד עם חורבנה של היהדות בשואה, וגם עם הקמת מדינת ישראל. כדי להתמודד עם החורבן של היהדות בשואה, אז הוא הקים את היהדות באמריקה, וההתמודדות עם הציונות הייתה צריך לסמפת את היהודים שבארץ ישראל. הוא עשה מפעלים אדירים, שליחים בכל העולם כולו, מסירות נפש אדירה שאין כמוה, לא הבנתי, למה אתה אומר את זה? אבל דיברנו על זה. הסברנו את זה. כבר לפני כן. אבל הסברנו את זה. לא, זה לא שלא הבנת, אתה פשוט לא זוכר מה שאמרנו. אבל יש פתרון. כשרק עניין של זיכרון, מה עושים? שומעים בהקלטה. השיעור הזה מוקלט, הוא נמצא בארכיון, אתה יכול לשמוע אותו, אין שום בעיה. כן. מה דיברנו? כן, הרב סולובייצ'יק, גם כן, הרב סולובייצ'יק מהווה גם המשך של תורת רבותיו ופנייה אל המודרנה, מקים את הישיבה יוניברסיטי בארצות הברית וכותב ספרים חשובים שמהווים התמודדות אקזיסטנציאליסטית עם השאלות הגדולות המנסרות בחלל העולם האמוני. עד כאן זה ברור? טוב. בנוסף לכך, הדמות המרכזית במחשבת ישראל במאה ה-20 זה הרב קוק. נכון? אז על הרב קוק אנחנו צריכים... טוב, אני חושב שאנחנו נקדיש, אי אפשר ככה בדקות שנשארו להקיף את משנתו של הרב קוק, אז אנחנו שומרים את זה לפעם הבאה. שלום. טוב.